אחיותיי ואחיי הישראלים, אני פונה אליכם היום כשאנחנו בעיצומה של מלחמה עזה שהכריז עלינו אויב אכזר. כולנו ראינו את אויבינו שתוקפים באכזריות לא אנושית. קשישים, נשים, משפחות, תינוקות, מכל רקע, מכל אמונה, בקיבוצים, במושבים, בערים ובעיירות. חיות אדם, כן, חיות אדם מפלצתיות שלא מבחינות בין דם לדם, שטובחות ושובות, פעוטות ונשים זקנות, שיוצאות למסע קטל שמטרתו צעירים תמימים במסיבה, שכל חטאם הוא היותם ישראלים שרצו לשמוח, שרצו לחגוג. אלה אויביך ישראל, ועליהם אנחנו נגבר. בכוח צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון שלנו ובכוח רוחנו. מעשה התועבה הזה שהחל בעיצומם של שבת וחג, תוך חציית קו הגבול והמשיך בתקיפת קו המחרשה, הוא חטא בל יכופר. חטא שמובל לא רק בידי ארגון מחבלים רצחני, אלא בידי ציר רשע שבסיסו באיראן, וגרורותיו פועלות שוב ושוב לערער אותנו, את רוחנו, את ריבונותנו, את מי שאנו כעם וכמדינה. אחיי ואחיותיי, אנחנו במלחמה על הבית, ואנחנו ננצח. מדינתנו נאבקת משחר קיומה על עצם החיים, על עצם הזכות להיות עם חופשי בארצנו, ואל מול כל צר ואויב, פעם אחר פעם, אנחנו מגלים את חוסננו, ואת רוחנו הבלתי שבירה, מתגברים כארי, מוצאים תעצומות נפש, קמים מתוך תהומות האבל והיגון, ומסתערים. מכריעים את האויב, ומקים בו עד חורמה. מבהירים שאנחנו פה לתמיד, על אדמתנו, במדינתנו, מנצחים ובונים עוד ועוד קומות, במקום אלה שחרבו. אסיים בתפילה זכה, לביטחון ולשלום. עלינו ועל כל ישראל, חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה, ועטרת ניצחון תאתרם, ונתתה שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה.